פירות זה כבר חדש פרוץ, והיום כפי שאתם אומרים, אנחנו פה. היום בסרטון אנחנו יכולים להשיג ולמכור דברים מדיימונד, והסרטון הולך להיות מטורף, אז תחכו עד לסוף הסרטון ותראו איזה דברים מטורפים נשיג. בואו נתחיל בסרטון. דבר ראשון, בואו נהרוג את החיה הזאת, וכמו שאתם רואים, היא מפילה דיימונד. נראה לכם מטורף? בואו לסוף. הדיימונד הזה אפילו לא שארית קטנה ממה שאנחנו הולך להיות לנו בהמשך. בואו נחצוב טיפה עץ בשביל שנוכל להכין לנו כלים טיפה מדיימונד. פשוט מטורף. אני מכין עכשיו שבל. אם אתם רוצים לשאול למה, חכו שנייה ואתם תבינו. עכשיו אם אני אקח את השבל הזה כמו שאתם רואים, כבר יכול מהר ולעשות דיימונד אמיתי. אני חושב שזה יספיק לנו לבינתיים. עכשיו מה שנעשה, זה אנחנו רוצים בשביל להשיג את הדברים המיוחדים, אנחנו רוצים להשיג את האייטמים המיוחדים. אז בעצם בשביל להשיג אותם, מה שאנחנו נעשה, זה נצטרך טיפה גלס, 4 גלס, ונצטרך גם טיפה סטורם בשביל שנוכל להכין את הפרנס, בשביל לחמם, שיהיה לנו גלס. המטרה שלנו זה לקנות את הדבר הכי יקר בחנות. בואו ננסה. אוקיי, בואו נחמם את הגלס שלנו, את החול שלנו. ובואו נחכה שזה יסיים להתחמם, בשביל שנוכל להכין את החנות שלנו בעצם. נשמע מוזר, אני יודע, אבל עוד שנייה תבינו. אוקיי, יש לי את כל הגלס שאני צריך, ועכשיו בואו נכין את זה. אז 4 גלס ממש ככה, ודיימונד ככה. אוקיי, זה הפוך. רגע. אז זה גלס כאן. ודיימונד כאן. מושלם. וכמו שאתם רואים, זה חנות הדיימונד. אז זה נראה מוזר. אוקיי, כמו שאתם רואים, יש לנו פה את כל החנות ו500,000 דיימונד. אנחנו נוכל לקנות את הדיימונד המר, אז בואו ננסה להגיע לזה. בואו נתחיל לקנות את הגארד, שזה חינם. כמו שאתם רואים, יש לנו פה את הכמות דיימונד שלנו בצד. מעניין. יש לנו 30, אז אפשר מיד לקנות את הבא, שזה טולס. מושלם. ולא היינו צריכים להכין את זה. כי כבר יש לנו פה הכל. אוקיי. אז בואו נשיג טיפה דיימונד, בשביל שנוכל לקנות את הדבר הבא, שזה ב-24 דיימונד, ובום, יש לנו מספיק. בואו נקנה את זה, שזה ארמור. וכמו שאתם רואים, כרגע זה לא מיוחד, כי את זה יש במיינקראפט רגיל. אבל ככל שהזמן יעבור, הדברים יהפכו מטורפים ומטורפים יותר. אוקיי, אז אנחנו צריכים הרבה מאוד דיימונד. אז בואו נחצוב טיפה דרט וכל מיני כאלה, בשביל שנוכל להשיג כמה שיותר דיימונד. אוקיי, חצבתי ל-75 דיימונד. עכשיו בואו נקנה את זה ובאטל אוף דיימונד. מה אתה עושה? בואו ננסה. וואו! זה מטורף. כמה דיימונד זה נתן? אומייגאד, זה מלא דיימונד. אנחנו פשוט עושים את זה. וואו, הסתכלו, זה הופך גם את הרצפה לבלוקים של דיימונד. זאת אומרת, נוכל לחצוב את זה ולהשיג אפילו עוד דיימונד. זה פשוט מטורף. אוקיי, יש לנו 500 עכשיו. בואו נשתמש. בואו נקנה את הדיימונד מגנט ב-500. וואו, ראיתם את זה? תסתכלו, רגע, אם אני אשתמש בזה, תסתכלו, כל הדיימונד בא אליי. זה הרבה יותר קל ככה. אוקיי, ב-2500 נוכל לקנות רובה לייזר של דיימונדס. בואו נראה אם נצליח להגיע לזה. והגענו ל-2500, אז בואו נקנה את הדבר הבא שלנו, שזה על רובה לייזר, ואני חייב לנסות אותו על איזה חיה. וואו. שלום. וואו. אתם ראיתם את זה? וואו. זה עושה דיימונד בלוקס. פה. יו, זה מטורף. פאו. בגאי. נראה אתכם שורדים את זה. פשוט הפכתי אותם לדיימונד. זה פשוט מטורף.
אוקיי, הגענו כבר ל8,600 דיימונד, אז בואו נקנה את הדיימונד וולפס. אני לא יודע מה זה, אבל אנחנו הולכים לגלות. אומייגאד, אתם תתקפו? קדימה עם הדיימונד וולפס שלי. אני אוהב אתכם כל כך. עברתי את 10,000 דיימונדס. זה פשוט מטורף כמה דיימונדס הגעתי. אם הגעתם עד פה בסרטון זה יהיה ממש נחמד אם תשימו לייק וסאב. חזרה לסרטון. האם אני מלך הדיימונד? לא, מי אתה? לך! זה מה שמגיע. הלך. את למדת, נכון? לא, לך מפה, אני אחזור על זה, לא, לא, לא! ככה חשבתי. והאם את למדת? כן, אתה המלך הדיימונד. מצוין. אומייגאד, אוקיי. מה זה אומייגאד אוקיי? ככה זה טוב. והגענו ל20,000 דיימונדס. בוא נקנה את הדיימונד אנרג'י דרינק. ובואו נשתה אותו. אומייגאד. זה מטורף. כל הלאגים. אומייגאד. וואו. זה פשוט מטורף. אנחנו עוד רגע ב75,000 עשינו את זה. בואו נקנה את הדבר הבא. אנחנו בינתיים ממשיכים לקבל דיימונד TNT בלאסטר קוראים לזה. אני מקום. אני לא יודע מה זה עושה. אומייגאד. כמה דיימונד. כמה. ואני יכול... אני יודע, קצת מגזם, אבל זה היה סרטון היום. אני יודע, לא הגענו עד הסוף, אבל אל תדאגו, אנחנו כנראה נעשה עוד פעם את זה, פעם אחרת עם משהו אחר, אבל נגיע לסוף, פשוט הסרטון יהיה קצת ארוך, אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי!